מכל האירועים שבעולם, האירוע שאנחנו נמצאים בו עכשיו הוא בלתי אורי אורבכי בעליל. מה לאיש המבדח והחי הזה ולמקום שאליו נקראנו כולנו הערב? במשך 35 שנה אורי אדר והשקע את שדה הבור הגדול של הציונות הדתית והפך אותו מבקעה שוממה לגן פורח. תביעות אצבעותיך אורי נמצאות בכל ארון ספרים, ברדיו, ברכב, בארגז העיתונים, גם על שמשות המכוניות עם חברון מאז ולתמיד והעם עם הגולן. בשנים האחרונות הן ניכרות היטב גם בממשלת ישראל, כי בעקשנות מחויכת ובחיוך עקשני גברת על מנוסים ממך ושחררת את הפקק הפוליטי ארוך השנים של הציונות הדתית. הבאת אותה, את היפהפייה הנרדמת כפי שכינית אותה, אל הכיכרות של ההמונים וגם אל החדרים הסגורים שבהם מקבלים את ההחלטות. אנשים נטו לבלבל משום מה בין רכות הדיבור ונעימות הנפש לבין קשיחות המצפון. אורי התברך כל חייו גם במאור פנים וגם בעמוד שדרה. פעם מגיש רדיו אמר לו, אתה מהמתונים בנושא המדיני במפלגה שלך, ואורי ענה לו, זה שאני נחמד לא אומר שאני מתון. בשמם של ילדי הציונות הדתית אורי, דור גדול ועצום ורב עם כיפה סרוגה, אני רוצה להגיד לך תודה שגידלת וטיפחת אותנו כל השנים. תודה שהוצאת במיוחד בשבילנו את עיתון הילדים אותיות, עם מדבקות 40 כחול לבן ופרסים וסיפורים בהמשכים, אבל בשפתנו שלנו. תודה שהבאת את ההשראה לאוריון, הסופרמן הראשון עם כיפה סרוגה. את הכלב האמוני מוקצה, את משה אושה. תודה שהכרת לנו את סבא שלך שהיה רב. תודה על חרוזים שזר לא יבין. אלוקים זה שם החיבה של השם, או כך לפחות אני מתרשם. תודה שהייתם שם באולפנים, אחד מול שבעה תל אביב עם חילונים שמאלנים, בשנים שבהם ציבור שלם צמא לשמוע בתקשורת הד לקולו שלו. תודה על ערוץ תחלת, תודה על הלחי השנייה, תודה גם על הנס שנקרא המילה האחרונה, נס שנקווה שלא ייפסק. ובאופן אישי אני רוצה להודות לך אורי שהלכת איתי מאז שהייתי קטן, ומרחוק ומקרוב, בעין אוהבת, עזרת והדרכת כל הדרך מעלה-מעלה. אני זוכר שקראת לנו ערב אחד לביתך חיילי גלת צעירים, וביקשת ממיכל להכין ארוחה כי נראינו לך קצת רעבים. ותודה גם על המאמר הטובים לתקשורת, שבלעדיו בעצם אף אחד מאיתנו לא היה פה. תודה על קבוצת התמיכה לעיתונאים הדתיים, שובי נפשי, שחנכת ערב אחד על שולחן לארבעה בקפה הלל, והתפרקה לאחרונה כי האולם כבר צר מלהכיל את אוסף הכישרונות המתפקע שטיפחת ועודדת. לפני שנתיים וחצי התקשרת אליי ערב אחד, קצת מחוייך וקצת מבוהל, אחרי שמצאת את עצמך מאושפז בבית חולים בגלל זיהום במרפק שהסתבך. ואני זוכר שחשבתי, זה קצת מוזר ולא הוגן שאת המחלה הנוראה הזו שהחלה בזיהום במרפק, חטף האדם היחיד בקריית הממשלה שאף פעם לא השתמש במרפקים שלו. ככה זה, עם שילוב של עודף כישרון וגירעון חמור באגו. מכל הרעיונות המשוגעים שהיית מעלה בשיחות שלנו, היה אחד שתמיד חזר. הצעת לפתוח בעיתון מדור של ביקורת לוויות. אחר כך שכללת את ההצעה לפורמט של תוכנית רדיו מקברית שלמה, והצעת לקרוא לה ציפורי לילה מקוננות. ובכן אורי, הננו לעינינו, לצערנו הנורא, מתהווה הפיילוט לתוכנית. ובגלל שאנחנו מכירים אותך אורי, השתדלנו כולנו לוותר הערב על שני אויביך הגדולים, השמלץ והפאטוס. שמה נקבל מחר ציון נמוך בביקורת. יש בדיחה אחת של אורי שאני נוהג לספר הרבה. אדם אחד רואה ליצן בוכה. ליצן, ליצן, למה אתה עצוב? הוא שואל אותו. אני לא עצוב, השיב הליצן. אני רק נח. אנחנו ננוח כאן קצת. כולנו בניך, אורי.